המדינה עצמה להיות ירוקה? פטרוזיליה, ברור. מה אני עושה עם הפטרוזיליה? המים קצת מתחממים, הפטרוזיליה מפרישה את כל הכלורופיל שלה, זה גורם לירוק הפסיכודלי הזה שאנחנו רוצים בטחינה. אחר כך אני מוסיף את השום, את הטחינה, את הלימון, את הכל, אותו טעם שאתם מכירים, ונמצא טחינה ילקרוקת ומגניבה. שימו לב בכל מקום בעולם, מקומות עם אקלים חם, לא יכולים טעמים חזקים. חריף, טיפול מורגש. גורם להזיע, גורם לשתות, וזה מתאים גם לטמפרמנט של האנשים. קימין, דרך אגב, מי שלא מכיר, כלל המקורנית, גדל בר בכל חור פה בארץ. מרווה, אני רקפת. מרווה, נכון, אבל רקפת זה פחות טיפול, זה יותר חומר גלם, יותר ילד. ומה עוד? הבסיס של הבסיס, נו. כל ברז מטפטף בארץ, מה גדל מכסתיו? נאנה. וסלט, ותבשילים, ודברים כאלה. אתם יודעים, אורז בעצם נכנס למטבח הערבי רק לפני 100-150 שנה. מה עשו לפני שהיה פה אורז? בקיצור, תראו פה היום איך קל להכין חומוס, איך הוא יוצא יותר טעים והרבה יותר בריא.